לא ראיתי. אני תמיד מביא את איתם בתור אחד הדוגמאות הצועקות ביותר לכל הבכיינים ולכל הלוזרים האלה שמתבכיינים לי באתר, אוי אוי קשה לי, אוי אוי אני בספקות, אוי אוי אולי אצליח, לא אצליח. חברים, בן אדם לא רואה. והוא הקים עסק, והוא מרוויח כסף, והוא בא למפגשים שלי, הכל בסדר. מה יכול להיות? מה יכול להיות חזק יותר? איזה הוכחה יכולה להיות הוכחה חזקה יותר מאשר הבן אדם הזה? מחיאות כפיים באמת לאלי, לא לי. אני יכול להגיד שהכרתי את אלי ככה דרך האינטרנט ממש אחרי תקופת ההתעברות, ממש בימים הראשונים. אני זוכר את השיחת טלפון שלנו. כן. שהוא אמר לי את מה שהוא אמר ואיפס אותי. תגיד מה אמרתי. אני אגיד את זה כי אני אומר את זה בהרצאות שלי. אני לא תמיד אומר שזה אלי, אבל אני אומר שהיה מישהו שנתן לי סטירת לחי שזיזה אותי, ומאז זה כיף, אבל אפשר לעשות עסקים, ואנחנו נעשה פה כסף, וזה אחלה כסף, אבל מה שאני קיבלתי ממך אלי זה הרבה יותר מכסף. זה את החיים שלי בחזרה אחרי שהתעברתי, אני מספר לפעמים חלק מהעשייה שלי, התחלתי בארבע לפיות עולם. זכיתי פעמיים במקום שלישי, אני במה יוצא להפלגת סולו לקפריסין, זו תחושת מסוגלות לדברים שאני עושה בעולם הספורט, לריצות מרתון, לכל דבר אחר שאני עושה, כיסאתי נבחרת ישראל, לקחנו את אליפות אירופה, זה דברים שאני לא האמנתי שאני אעשה בתקופה שהתעברתי, ובגלל זה אני אומר שזה הרבה יותר מעסקים לעשות כסף שעושה לנו טוב וכיף לעשות כסף, זה לקבל את החיים, את המסוגלות, את היכולת הזאת לרצות ולעשות, כי זה בדיוק המשפט שאלי אמר לי שזעזע אותי אז, שהוא אמר לי, קשה לי להגיד את זה פה, אבל כשבאתי לאלי ושאלתי אותו אם אני יכול לעשות את זה גם כן, אם אני יכול להקים עסק והכל, הוא הסתכל ואמר לי, אתה רוצה? הוא אמר לי, לכולם יש תירוצים, לכולם יש, וגם לך, אבל לך יש תירוץ אחד אולי יותר מכולם, אתה גם עיוור. עכשיו תחליט, מי שרוצה עושה. והרוצה עושה הזה לוקח אותי הרבה שנים, ואני היום בעצמי מדבר על זה בסדנאות, ושם אותו לחיים עבורי כבר. הרבה יותר מייסי. תודה. אנחנו גם נעשה הרבה כסף. תצליח. אני תמיד שמח לראות אותו. תמיד שמח לראות אדם שקם. יש לי עוד אחד כזה, מה אתם חושבים? יש לי עוד אחד. בוא, אלישי. בוא. איתם הוא מיוחד, אבל הוא לא יחיד אצלי. יש לי עוד בחור שאפילו לא מסוגל לדבר. אבל גם הוא כבר הקים עסק. גם הוא כבר מרוויח. אם מישהו אי פעם ירצה להגיד, אוי אוי קשה לי, תסתכלו על התמונה שלו, תסתכלו על התמונה של איתם. אין מילה כזאת קשה לי, הכל אפשרי. כן, אלישי. לפני הקורס הבסיסי שלך, אני גדלתי בתוך חרש כל החיים שלי, וכל החיים שלי טיפלו בי, במסגרות, כמו שכולם מכירים, הדרך הרגילה. וכשראיתי אותך, איך להקים עסק מאפס, בלי השקעה, אמרתי לעצמי, היה קליק ראשון, ואני אמרתי לעצמי שאני לוקח אחריות על עצמי, לא מסתכל על הכסף, וזו ממש גישה לחיים. וזה היה בתקופה שהייתי שכיר. והיו לי בתקופה הזאת המון עושות בחיים שלי, אבל הרגשתי שמהשפה שבה החומר שלך כתוב, שממש קיבלתי סוג של מקל על הראש שלי, ולאט לאט תיקלתי את מה שאמרת, ואני מרגיש שאני מתחזק יותר ויותר. ובזכותך התפטרתי, פתחתי עסק, ואני מרגיש שהעסק עולה, והפסקתי לפחד, ושאני לא מבקש שמטפלו. ומי שמבקש לטפל בי, אני אומר לו תודה רבה, אבל אני חייב להיות עצמאי. בזכות. (מחיאות
תצליח, אחי, תצליח. אני פסנתרן, אני מתופף, אני מופיע, אני מנגן בחתונות, אני סאונדמן, אני יודע לעשות מיקס, מאסטרינג. אוקיי. היה לי תלמידים, אני יודע להקים אולפן, אני יודע להיות סופר, אני הייתי בחינוך מיוחד, הייתי בעוד המון המון דברים, אני יודע לבנות אתרים, היה לי קשרים, מחירות, אני יודע למכור באמזון ובאי-ביי. ועוד מיליון ואחת דברים, אבל לא עשיתי שקל. התודה לאלי זה, אחד, ראיתי את חוק הזוטרי שלו, הבנתי, אחד, תמחוק אחד, תמחוק עוד אחד, אני זוכר את זה. לבחירת רעיונות, כן. עוד אחד, עד שהגעתי להובלות, אופה, תמחוק את זה. עד שהגעתי למה ששייך אליי, ובתחום הזה שאליו הגעתי, נהיה כמה ענפים וראיתי שזה מתרחב לי כל כך הרבה. יש לי קשר עם יצרן שיכול לייצר הפטנטים שלי שעוזרים לו לעסק. נכנסתי גם לענף של קשרים עם חברות שעוברים בתור לעשות שיתוף פעולה. והמון המון רעיונות שקשורות רק למשהו אחד. וזה קרה רק בגלל שהתמקדתי במשהו אחד, אז זה התפרס לי. תודה רבה, אלי. תודה לך, תצליח. ממש ממש היה כדאי לפגוש אותך. תצליח, תודה. ביום ראשון קיבלתי את הצ'ק הראשון בחיים שלי בתור עצמאית. ואני לא יודעת... ואני לא אגיד לכם כמה שנים אני מנסה להגיע לרגע הזה. נכון שזה הרגשה טובה. וואי, מה, חבל על זה. אני הצטלמתי עם הצ'ק ב... תודה רבה. תצליחי. לא היה צריך להפקיד אותו. תצליחי. למסגר אותו. את הקורס הראשון כמעט בסיומו, אבל בפגישה הקודמת קיבלתי מאלי מטבע שכתוב עליה השם שלי דוד פרוינד, ובהצלחה. כן. ואני חייב להגיד שבזכותו באמת... אני שני הדוגמה של השכיר הקלאסי, זאת אומרת, קיבוצניק 40 שנה, רפתן, ובכלל, אין יותר שכיר מזה, אז באמת, לפני 4 חודשים הקמתי עסק, והחיים שלי השתנו, ותודה רבה לך, אלי. תודה לך, דוד. תודה, תצליח, תצליח, תצליח. אבל רציתי להגיד משהו, סליחה, אני קודם כל, כל האנשים האלה שדיברו פה, כל אחד אמר חלק ממה שגם אני עברתי. כן. אני בקורס הזה שנתיים, ואני... שנתיים כבר לא שכיר, ואני לא בתמרון מהיר, אבל איכשהו אני כבר שורד את השנתיים האלה, אני די מרוצה. יפה. הכנסות שלי בערך פי שלוש ממה שכשהייתי שכיר, ואני מנהל עם תואר ראשון, יפה. היום יש שני עסקים קטנים, אני מרוצה ואני מאוד רוצה גם להתקדם, ואני כל יום לומד ממך, גם על המניפסט שלך, בנושא של הילדים וחינוך, מאוד קרוב אליי, ואני... מאוד גם מתחבר לזה. תודה רבה לך. תודה לך שוב. תודה. תצליח. כבר הצלחת. תצליח עוד יותר. כן, אני לא רגיעה לדבר בפני קהל, בגלל זה יש לי הרבה. תמיד יש פעם ראשונה. כן. אז רציתי להגיד לך תודה. קודם כל, אני נתקעתי בקורס האינטרנטי, ובאמת לא ציפיתי ולא חלמתי לפגש אותך אישית. זו הפתעה גדולה שלא האמנתי, ומאוד התרגשתי אתמול בלילה, לפני שבאתי לפה. ורציתי להגיד לך תודה הכי הרבה על זה שאתה נתת לי את הביטחון ואת האמונה בזה שהתוצאה היא כן תגיע. זאת אומרת, אני מאמינה בזה באמונה שלמה ואני אשם. התוצאה תגיע, אם תקומי ולא תתעצלי ולא תשני עד שעה 12 בצהריים, אז התוצאה תגיע. תצליחי, תצליחי. תודה גם לך.